ברוכים הבאים בשם השם, רבותי מפרמיין כם. בברכת השנים בימי החורף היה נוהג לענות אמן כשאומר שהלך ציבור שומרה והצילה שנה זו מכל דבר רע. ילמיד לנצר אין בעסק, כי היה וחתיסקי ברכניס, אמן מיינינה. ועד אז ברכה, ברוך הוא, שם אמן ג'אווה בדיוק. ולנג'י מסלן וחתיקי תוברך עלינו מגיעים, שומרה והצילה שנה זו מכל דבר רע. אינג'ה ברכה לגופתים, ברכה אז, ואני בדיוק ברוכת השם. ומפרמיין כי אינג'ה מגופתן, אמן מגופתן. והיו איך לשאולי הציבור מגופת, שומרה והצילה שנה זו מכל דבר רע, אמן. והמיתור מכל מיני משחית, והמיתור מכל מיני פורענות, והמיתור עם ראש חודש. היה נוהג לענות אמן, כשאומר שליח ציבור ביעלה ויבוא זוכרנו, השם מליקנו בו לטובה, ג'אווה אמן מתעדן. ואחר הוא פורדן בו לברכה, והמיתור מבוכתון בו לחיים טובים, וכן נכון כיוצא בזה. In other words, כאמן פרט בעד אז ברכה היא כראית ברוך הוא ברוך הוא, עשמי שום מלכות בשניס, הרווח בדי זה בלסינג, אדם מתונה, ראית, ג'אווה אמן בדם, it would be appropriate. ינה בעצמן בעד אז, שהוא מלכות בשם. ומפרמיין כן, מבידים סלן אקדישוח. כי יהיה לנו ברכת שעת האמן בגופן. ביי. מפרמיין כסלן אקדישוח, נקדישוח ונעריצוח, מחלורת בין המחבר והאריזל. כי אוי ימו בעד, המן אקדישוח רבו שליח ציבור. בגים, יום כפרת חודש חודש של ג'אווה בדים. מחבר פסקין מקונה כ... you don't say the whole נקדישוח, וכתשכם כפרת ג'אווה בדים חודש חודש, etc. ולי אריזל מפרמיית כנה, כי תמום הנקדישוח אמר שליח ציבור מגיע. ומדונים, בווג'ות כרב עובדיה, מרן, همه چیز מחבר שולחן ערוך בוד, ולי תפילה מדונים כמה תברי אריזל מילים. בנבראין, היה נוהג כדעת רבנו האריזל, לומר, אם את שליח ציבור נקדושך ונעריצך, עד סיום כל הקדושה, אני תמום המצל הקדושה רם, בו שליח ציבור. מי גופתן? ושלא כדעת מרן השולחן ערוך, ונה המג'ל גופתן, נמסי שולחן ערוך כמיה כנגדשך ונריצוך, הפרד שליח ציבור בגיע. וכשהיה עומד שליח ציבור, אחר שהוא אמר וגרה זה אל זה ואמר, היה ממתין מעט עד שיאמרו הציבור, כי קדוש קדוש הוא בו ג'מעט בגיע. נקי זוטר את ג'מעט. ואחר כך היה אומר, קדוש קדוש בכל רם. וכן היה עושה בפסוך ברוך ופסוך ימלוך כמקשור מכת כי אינהרו בא ג'מעט, נקי זוטר את ג'מעט בגיע, אבל כי בו ג'מעט, בו המדיגי אינהרו, עדו בוקן, אבל ידי הרצורת, תמם הם מתנה נקדישוך, בו שאולי יחצור, אבל תוצר, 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 סו ברוך משלם שכר טוב לרעב. ברוך משלם שכר טוב לרעב. גופתי, מה תהיה שכר טוב? מה תהיה שכר טוב? שכר טוב איני כשכר כי אדם פרד שזה שאינג'ה מגיע לפרד נוזולה רע אינג'ה מגיע ואני אסלש ברעי עולם הבא בראש מבונה. דיסי שכר טוב. ואני שכר כדם תהיה דוניה מגיע אולם שכרים. ואני דיסי דעת שכר טוב because it just, you know, ends and expires. ומדונים כ... חפץ חיים מפרמיית כי תכלית האדם בעולם הזה מדד המתון דוניע עמידה בניסיונות ולעשות רצון השם. עומדת תון דוניע בג'וד תורה מצוות גופתים תמים תשיבות תורה מצוות ישרות ועמידות. על בתי ישרות הם פרובי תון ניסיונות. כי מפרמיית עומדת תון דוניע to go through ניסיונות ולעשות רצון השם. ואינג'ורית שקל מכונה שכר מגיעו לעולם הבא. و میدونیم در غیر اگر این میسیونات نبود اون وقت اون سخر علماء با چی بود؟ نه حماده کیسوفا خفت سخیم تعریف میکنه میگه تو شهر خودشون یک اسرائیل بوده کارخونه داشته کارخونه عظیم بزرگ و یکی از فامیلاش هم اینا نون نداشته بخوره میگه برو تو کارخونه و کارم بهش نمیده کاری نداشته بسرش طرف اونجا تو پیرول بوده و مفخور بوده به اصطلاح بعد یه روز صاحب کارخونه میاد اونجا و همه رو سال میبینه یکی یکی هر کدوم از کارمندان خب تو چیکار میکنی؟ حقوقت چقدره؟ چیکار میکنی؟ حقوقت چقدر؟ مثل به این فامیله یادش میره که این چیز نبوده میگه که خب تو چیکار میکنی؟ رای؟ هیچی و چقدر شرمنده میشه که خودش هم میرم نمیخواد اینو وحشش بکنه و that was a fact که میفرمایند که چی؟ که اینجا طرف چقدر میشه This is نحمد کسوفا مفخور
بنابراین که خدار به انیاننو یه اقادش برخو سخر کل خد و اخد. البته اینجا اقادش برخو میتونی به همه سخر بدهت بدونی که دم میتونه انجام بده، ولی اینجوری وقتی دم خودش رایت خودش باش چیز کرده اقادش برخو خودش he earned it نه همه دیکی زوفای نیست، اون وقتی نیست سخر تو سخر تو سخر یکی آدم has earned it با عرق جبین خودش ریبی خننیام به نقشی